חזיר. אקי דיקנו פרדה קאצ שאוו שנו אקי פרדה קאצ אנגרמני דיקי אקי דיקנו פרדה דיקי פרדה דיקי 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 מדיקי דא טופ לב אקי פרדה קאצ אנגרמני קיזם שקלו שייקו 1 יורו מה 1 יורו אקי קולקו פרס קנדאבי אקי גיוגי זדה קאקה אקי דיקה דיקי סטארט אפ חוז דיקי שיש אקי דא נא סגה קראצקה פריטו קאקה אה Сар хурико педро. Та пачкрак на бе. Синде кадар де под диня. А вече до перо куличка педа. Ай куличка со сега ми. Е гоно перо, ама не синди. Куличка кац сега ми, куличка. И куличка